פה בעולם הזה יש בית משפט עליון, מחוזי, והמשפט, בית משפט השלום. יש כאלה אנשים שיש להם בפרקליטות, יש להם הרבה תיקים בפרקליטות. יש כזה דבר, מכירים? יש איזה, יש כאלה שיש להם מדפים. בפרקליטות יש להם מדפים שם, לא מספיק להם איזה תיק אחד. יש להם שורה של תיקים שם. זה מלכות הדערה, כן מלכות הדרקיה. צריך לדעת, יש לנו גם תיקים בפרקליטות למעלה. פעמים, זה יכול להיות מגלגול זה, יכול להיות מגלגול למחירים, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. כשיש טענה, תביעה לאדם מלמעלה, אז אומרים, כתוב, ראיתי אחד המפרשים שמסביר, הדינים האלה למעלה מתלבשים בבני אדם לצייר אותנו. הם מתלבשים בזה. פתאום אדם בא, קם בבוקר ואומר לך, תשמע, אתה הטיפש הכי גדול בעולם. אתה אומר לו, מה עשיתי לך? רק עכשיו אמרתי, מודה אני, רק עכשיו פתחנו את העיניים. אז באמת אותו אחד שאמר לנו את זה, גם הוא לא יודע למה הוא אמר את זה. מה הסיבה? הסיבה היא שבפרקליטות למעלה שלחו אותו עכשיו להגיד את זה. לעורר אותנו לתשובה למעלה, לא עכשיו להתחיל לריב איתו פה למטה. לכן, מה אמר לו מרוק ועל רבי אלעזר? תדבק בשם, השכם והרי בבתי מדרשיות, תדבק בשם ובתורה. ואל תתייחס לזה. כשאדם מגיע לבחינה שהוא דבק בשם ובתורה, ממילא זה סוגרים לו את כל התיקים למעלה. לכן להיפטר באמת מדינים זה לא להתחיל לריב. זה להתחיל לפתור אותה להבין שיש דינים, יש דינים למעלה. להמתיק את הדינים למעלה. לכן, כשאדם עושה דין למטה עם עצמו, כמובן השופט את עצמו, ומקבל באהבה, אז אין דין למעלה. אז הוא סוגר את התיקים למעלה. וזה מה שרבנו אומר, זה מה שרבנו אומר. דום לשם והתחוללו. שמע ביזיונו ידום ואשתו. זה לקשר את הביזיונות, את הצער שאנחנו עוברים פה, תמיד לקשר את זה לשורש. וזה צריך לדעת, אמרנו את זה גם, כמדומני אמרנו את זה בשבוע שעבר, להגיד את הדברים האלה, זה לוקח באריכות 20 דקות. באריכות זה 20 דקות. 10 דקות שבוע שעבר, עוד 10 דקות השיעור הזה. מאוד קל להסביר את זה, מאוד קל להגיד את זה, אני חושב שכל אחד מבין את זה, אז אין פה עכשיו איזה חוכמות מאוד גדולות. לקיים את זה, עכשיו אנחנו צריכים 70 שנה. צריך לדעת, זה הדבר הכי קשה בעולם, הדבר הכי קשה בעולם זה לשתוק מהביזיונות. לכן למה אנחנו אומרים את זה? שאם אדם יראה פתאום, כן, אני רוצה לשתוק מביזיונות. ואיך שהוא אומר, אני רוצה לשתוק מביזיונות, הוא כמעט הורג את השני. אז זה מצוי. זה לא, שאף אחד לא יחשוב שזה רק הוא עצמו. זה לא רק הוא עצמו, זה אצל כולנו קורה. השבוע ניגש אליי איזה ידיד שלי, הוא אומר לי, אתה יודע כמה למדתי תורה ו', תורה ו', בעיון. למדתי זה מפרשים, התבודדתי על זה, התפללתי על זה. הוא אומר, ואתה יודע, אני כל כולי יודע, אני כל כולי רק רוצה לשתוק, אני כבר כמעט ביקשתי שיבואו ביזיונות, מרוב הרצון שלי לשתוק. הוא אומר, יום אחד אני בא הביתה, אני לא יודע בדיוק מה היה שם, מה היה בבית, אבל בדיוק אשתי אמרה לי את המילה, הוא אומר, אחר כך שחשבתי, זה לא כל כך נורא, אבל היא לא אמרה את זה בטון הנכון, לא אמרה את זה בלשון הלכונה, בסגנון הנכון. הוא אומר, באותו רגע אני מתפרץ עליה בכזה כעס, ואני מוצא את עצמי, כועס עליה, צועק עליה, משתולל כמו איזה שור, כמעט הורס את כל הבית, ואני אומר לעצמי, איפה כל התקופה הזאת שאני מתפלל ואני רוצה לקיים את זה? אז צריך לדעת, אז חיזקתי אותה, אמרתי לו, אל תיפול בדעתך, זה, ככה זה הדרך. הדרך היא 30 שנה ראשונות, אחת ל-50 פעם מצליחים לשתוק. צריך לדעת, 30 שנה, שאדם ייקח יומן, יכתוב היום את התאריך, 30 שנה, אם אתה שותק אחת ל-50 פעם, זה נקרא שאתה הולך בדרך הטובה. אתה הולך בדרך הצדיקים. אחרי 30 שנה, יש עוד 30 שנה שאתה שותק פעם ב-30 פעם, אחרי 60 שנה כבר אדם אין לו כבר כוח בכלל. הוא כבר זקן, לא כוח, אז הוא כבר לא עונה. אבל באמת, הדרך הזאת זה דרך מאוד מאוד לא פשוטה. אבל אנחנו נדע את זה. לא, אנחנו אומרים את זה שלא, שאדם לא ייפול בדעתו, הוא רואה, אני לא מצליח לשתוק. לא, זה לא רק אתה. זה כולנו לא מצליחים לשתוק. זה קשה, כל הגבורות גועשות ורועשות בתוכנו. אבל הזכרנו את זה, כי במה לי שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, שברגע שאדם מבזים אותו והוא שותק, אז שידע שעכשיו משבחים אותו בשמיים. זה הולך ככה. השבחים בשמיים, שהקדוש ברוך הוא רוצה לשבח עם המלאכים, איזה יהודי, זה קורה מדי פעם מפעם, הקדוש ברוך הוא מתפאר. ישראל אשר בך התפאר, לפעמים הוא מתפאר, הוא אומר, תראו, ראובן, שמעון, אתה יודע, אני מתפאר בו, תראה, הוא מספר את השבחים שלו. אז הקדוש ברוך הוא משבח בן אדם בשמיים, אז יש אותיות, זה בעולם האצילות. האותיות האלה יורדות דרך העולמות.
בדרך האותיות מתבלבלות. מה קורה? כי זה דרך ארוכה, עולם הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל המלאכים. מה קורה? זה כמו טעות בדפוס. אתם רואים את זה? טעות בדפוס. אז האותיות התבלבלו. האותיות האלה הגיעו לעולם הזה בבלבול, ולמה הם התבלבלו? לביזיונות. מישהו עכשיו התלבש באותיות של השבחים. למעלה התלבשו במישהו, והאותיות האלה עכשיו מבזות אותנו. למה? כי האותיות מתבלבלות. מלמעלה למטה זה עולם הפוך, ראיתי. זה הכוונה, עולם הפוך. משבחים אותך למעלה, מבזים אותך למטה. אז יש כזאת בחינה. אז זה מה שרבנו אומר, שזה עבודה, עבודה כל ימי חיינו, וכפשוטו, אשרי מי שזוכה ללכת בדרך הזאת. זה מי שרוצה לעלות לקומה 100, לא במדרגות, ישר במעלית, שיכנס למעלית של הביזיונות, לא להזמין ביזיונות, זה לא, אנחנו לא ממליצים להזמין ביזיונות, המש שבא ממילא לקבל את זה באהבה.